תבין שאתה מלך, אתה תחווה שאתה מלך. זה הרעיון. כן, כי האדם הוא אלוהים. ולא סתם אלוהים, אלא אלוהים האמיתי. פה אני מוסיף עוד איזה עניין, כי יש את אלוהים ויש את אלוהים האמיתי, והאדם הוא אלוהים האמיתי. פה הוספתי עוד דבר, כי גם אם אתה אלוהים, זה לא פתר הכל. כי אם אנחנו מגדירים אותך כאלוהים, אתה עדיין מצומצם. אני באתי להדגיש שאתה לא סתם אלוהים, אתה אלוהים האמיתי. שלא תחשוב שאתה אלוהים איזה שדיברו עליו כולם. כי זה שדיברו עליו כולם, הייתם איזה שדיברו עליו, הגדירו אותו, הגבילו אותו. אז זה לא עוזר שאתה אלוהים מוגבל. לא, אתה אלוהים האמיתי. יש אלוהים אמיתי שהוא לפני המוגבל, שהוא לפני שנהיה אלוהים בכלל. אתה מבין? והאדם הוא אלוהים האמיתי. אלוהים האמיתי פירושו מה שיש מעל המחשבה, לפני הסיבה הראשונה. אם אלוהים מוגדר הסיבה הראשונה, אז אלוהים האמיתי זה מה שיש לפני הסיבה הראשונה. זה הכוונה שאתה מעל אלוהים, מעל הגדרת האלוהים. כי אתה מגדיר את אלוהים, אבל יש מעל הגדרת האלוהים. הבנו? מישהו רוצה להוסיף משהו? אותו אלוהים הוא נברא או לא נברא? לא נברא. עוד פעם, באלוהים האמיתי אין שאלה נברא או לא נברא. כי הוא גם נברא וגם לא נברא. אין פה הגדרות. על אלוהים את יכולה להגיד שהוא לא נברא. שהוא לא נברא. אבל על אלוהים האמיתי את לא יכולה להגיד שום דבר. אין נברא, לא נברא. נגמר שם הוויכוחים, אין שם שום נפרדות. כי הוא גם נברא וגם לא נברא. כי ברגע שמקבילים בעצם זה יוצר בעייתיות. בגלל זה הוא האמיתי, כי שם לא דיברו משם. האמיתי פירושו שאף אחד אף פעם לא דיבר עליו ולא חשב עליו. איפה שיש דיבור יש צמצום בעצם? כן. איפה שיש מחשבה יש צמצום. מחשבה יש צמצום. כן, הבנו את הנקודה. הלאה, מי ממשיך את הפסקה הבאה?